היי. הספר בעצם מדבר על הכאב האישי שלי, הכאב של בעלי החיים. אני מעריכה שבעצם עוד המון אנשים בעולם, בטוח שבארץ, כואבים את הנושא הזה של ההתאכזרות לבעלי החיים, ביניהם המלחמות שברים הנוראיות האלה שמתקיימות כל שנה בהרבה מאוד ארצות. אף אחד בעצם לא מצליח לצעוק את הצעקה שלהם. אני רוצה להעלות בעצם לשולחן הדיונים, בעצם לתודעה הציבורית, את הכאב של בעלי החיים, להראות שגם להם יש תחושות. אני כן עושה את זה דרך ילדים, כי בעצם ילדים יש להם את הלב הכי רחום, ואולי כשזה יהיה ספר מצליח זה יהפוך להיות סרט מצליח, ואז בעצם לא תהיה ברירה אלא לחוקק חקיקה נגד זה. אני מאוד אשמח שתתמכו בספר שלי, זאת תהיה הצלחה של כולנו. תודה.